הערב, יום הולדת לאחד והיחיד שלום סונינו. שלום סונינו היקר, בוא תראה מי הגיע. משפחה, חברים. קדימה, בוא תראה מה הם עשו לכבודך. מזל טוב. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי וכולם נעלמים, קבצה זקנה פתאום. איזה יום היום בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה בי רק את הנקודות הטובות, רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לו אמרתי לו השם, רואה בביזיון שלי במר שהרגשתי, איך התחלתי שוב כל יום מחדש. והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. שומע מרחם עליי ותמיד עונה לי, ואם עדיין לא ממשיך לחכות, מלא אותי בזה שאתה תמיד אוהב
השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. ותהיה לי פרנסה, תהיה לי עשירות, ורווקים ורווקות תהיה להם סיווג. תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד... ידידי יקירי, אחי ורעי, שלום. מובא בפרקי אבות בשמו של רבי שמעון בן יהודה שהנוי והכוח והכבוד והחוכמה והזקנה והשיבה והבנים נאה לצדיקים ונאה לעולם. והנה זכית בעזרת השם יתברך לצבור את כל המעלות האלה והגעת לגיל 70, גיל השיבה. אני שמח לברך אותך באהבה שתזכה עוד רבות בשנים להמשיך להיות נאה לבורא יתברך, נאה למשפחתך יקרה, נאה לרעייתך שושנה שתחיה, נאה לכל ידידיך ואוהביך. בספר משלי נאמר כי אורך ימים ושנות חיים יוסיפו לך. אורך ימים שהשתלבו עם שנות חיים. חיים ארוכים של שלווה ורגיעה, חיים של בריאות טובה ואיתנה יוסיפו לך. מזל טוב, מזל טוב. שלום היקר, לרגל יום הולדתך אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח, הרבה שנות אושר, בריאות, אהבה, יחד עם שושנה, הרבה נחת מהמשפחה כולה, ובעזרת השם שתשמע עם כל עם ישראל בשורות טובות. מזל טוב. רבי שלום היקר, מזל טוב גדול ליום הולדתך, שתזכה לרוב נחת ובריאות איתנה ונאורה מעליה. איש התורה והמדע אתה, ספרה וסייפה, כמה חוכמה יש בך, כמה לב יש לך, כמה אנחנו זכינו פה בקהילתנו הקדושה בך. אין כמוך, אהבת נפש אוהבים אותך, אנחנו אוהבים אותך מאוד. אני רוצה לברך אותך שתמשיך מעלה באמת באור החוכמה, באור המדע, להשפיע על כל הסובב אותך, באינטליגנציה הרבה שיש לך, בלב טוב שיש לך. לב טהור ברא לאלוהים ורוח נכון לחדש בקרבי. כשבן אדם הוא מלא ברוח חוכמה, מלא ברוח תבונה, הסביבה שלו אוטומטית מושפעת בזה, ולכן אנחנו זכינו גם באור הגדול שלך. אני מברך אותך כדרכי, ואתה שלום וביתך שלום וכל אשר לך שלום, לאורך ימים ושנות חיים בבריאות איתנה ונחת רוח מכל יוצאך לצאך, לאורך ימים טובות ושנים נפלאות, אמן כן יהי רצון. שלום היקר והעזיז, מזל טוב! פה מניו זילנד אנחנו שולחים לך את כל האהבה שבעולם, מרחקים פיזיים אבל לא בלב. תהנה, תחגוג מכל מה שמסביב, שיהיה לך נחת ואת כל התשומת לב שצריך. לא כל יום נהיים בן 70 שבייב. אז מכאן מאיתנו חיבוקים, נישוקים, וכמו שאמרתי, איחולים לבביים, באהבה. מזל טוב. ביי אח שלי. שלום יקר. כקלה צעירה כשנכנסתי לבית משפחת בנימין, מה שאהבת לעשות זה רק לעבוד עליי ולנסות אותי. אבל בכל זאת מאוד מאוד מודה לך. היית בשבילי, אתה ושושי, מקור להשראה. ידעת גם להתפלסף וגם לחשוב על החיים. אתה איש הגות ואומן בנשמתו, ותמיד הערכתי את היצירות שלך. אתה יודע להיות הכל מכל, ותמיד אהבתי להיות איתכם, לבלות איתכם, וזה כן, זה היה מאוד מאוד מצחיק בדרך כלל. אז מאחלת לך שתמשיך ככה, עם הרבה צחוק, שמחה, מוקף באהבה, ובריאות כמובן.
שלום היקר, בהגיחה לגיל 70 כבר נאמר ודוד בא בימים. אז אצלנו היום זה כבר לא בא בימים, אלא זה כבר להיות בן 50 של היום, ואני מאחל לך באמת המשך יצירה, המשך פעילות, המשך אהבה בחיק המשפחה, המשך עשייה במועדון, ורק טוב ובריאות, ואיך אומרים, נפש בריאה בגוף בריא, ותמשיך ותשגשג. שלום היקר, מזל טוב, הגעת לגיל 70, וביהדות זה גיל לשיבה. אפשר לנוח, לא לרוץ יותר, לא למהר בעצם. אבל מה? אתה שלום רץ ממקום למקום, אתה כל הזמן מבקר את הנכדים, מבלה בטיולים בארץ ובחול, ושושי רעייתך דואגת למלא לך את הלוז בצורה טובה. יחד איתנו במועדון אתה עוזר לנו לכל הנושא של ההרצאות והתוכן והתכנים. אני מאוד מאוד אוהב לשמוע את עצותיך יותר נכון, כי מאוד מדויקות ומאוד חכמות. אתה איש רציני ומעמיק וחשוב לך כל פרט. אז תמשיך ככה בבריאות טובה, מאחל לך עד 120. שלום חבר יקר, אני רוצה לאחל לך מזל טוב, אושר ונחת, הרבה בריאות. נפגשנו לפני 52 שנה בטירונות ונפרדו דרכנו. אני כל כך שמח לפגוש אותך שוב, והפעם בגדר עשייה עבור הזולת. אז בוא שתהנה מכל רגע ורגע בחיים. מזל טוב, הרבה אושר ואושר. שלום, מזל טוב להגיע לך לגיל 70. מאחל לך אושר, בריאות, אריכות ימים עד 120. שלום, אני יודע שבגיל 70 קשה להיות שוער בכדורגל, אבל בכל זאת מאחל לך אריכות ימים, בריאות ואושר ואושר. תהנה מכל מה שאתה מצפה שתהיה. המון מזל טוב ולהתראות. לחברי היקר שלום סונינו ובני משפחתך, מאחל לך על יום הולדתך ה-70 בריאות איתנה ושנים טובות, נעימות וטובות לך ולכל בני משפחתך האהובים. תמשיך הלאה כמו שאתה. ניסים. שלום, מזל טוב ליום הולדתך, הרבה בריאות, אושר ואושר, נחת מהנכדים והילדים. תמשיך ליהנות בפנסיה. מזל טוב עד 120 בעזרת השם. שלום לך, שלום סונינו. ממה שאני זוכר ממך, בחור רציני עם עיניים ירוקות וזקן, ואני שמח שאתה כותב לנו בקבוצה שלנו. אני מאחל לך מזל טוב והרבה בריאות ושפע, ושלא יחסר שום דבר, והבנים והנכדים והבנות שכולם יהיו בסדר בעזרת השם, והרבה בריאות ונחת. ביי, להתראות. שלום, מזל טוב, שיהיה לך שנים רבות וטובות ובריאות יחד עם רעייתך, ילדיך ונכדיך, ותזכה לעשות נחת לעצמך ולמשפחתך ושנים טובות ובריאות. מזל טוב. שלום היקר, אני שולח לך ברכתי הצנועה לציון יום הולדתך ה-70 באהבה גדולה ובשעה טובה, מכיוון שאתה ואני ידידים ותיקים והיינו שותפים בסודות חיינו והתחזקנו בהם, מכיוון שאתה שלום ידידי היקר ושותפי לעשייה, יצרנו קשר אשר הזמן לא יוכל להתירו, וחייכנו חיוך השמור עמנו, חיוך אשר איש לא יבין לעולם. מכיוון שידיד כמוך אינו יקר מפז, זכות גדולה ואושר גדול נפלו בחיקי. וביום בו אשת חיקך, שושי היקרה, קרא לי לבוא. שמחתי, אך נבצר ממני להגיע בתאריך זה. שלום ידידי, קבל את הערכתי העצומה אליך כאדם מקסים, מסור ומלא הומור. שותף נאמן לעבודה ועשייה משותפת לאורך כמחצית יובל שנים, בהם לימדנו כתף אל כתף, יצרנו, עבדנו קשה. תמיד אמרת שכל אחד מאיתנו הוא חלק חשוב בתמונה הכוללת, ועלינו להתגאות בעצמנו, ואכן גייסנו שפע ייחודיות, יצירתיות, אמונה, אהבה, רצינות, וקצרנו את פירות מלאכתנו החשובה. יקירי, בדקתי במקורות,
ומצאתי שיש לברך החיינו, שהחיינו כשמגיעים לגיל 70. שלום היקר, מזל טוב ליום הולדתך, אתה זכור לנו לטובה, מורה מספר 1 לאומנות, אוהבים אותך מאוד. מזל טוב לשלום. שלום היקר, אנחנו מאחלים לך קודם כל בראש ובראשונה בריאות, בריאות, בריאות איתנה עד 120 שנה עם שושי החמודה שלנו, שהיא מקסימה, שתומכת בך ומלווה אותך לאורך כל הדרך. אני זוכרת אותך כאדם יצירתי, המון דברים, כל התפאורות של ההכתרה, מי לא עשה את זה אם לא אתה, עם העבודות היפות שלך, המקסימות. אני מאחלת לך שיהיה לך טוב בחיים, אוהבת אותך. ושהנה דודו עכשיו מדבר, כן? שלום היקר, מזל טוב, איש יצירתי אומנותי, שתהיה לי בריא עד 120, אתה וכל המשפחה שלך ביחד. מזל טוב, יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשלום היקר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשלום. שלום היקר והאהוב, אני מבינה שאתה חוגג יום הולדת 70, התרגשתי כל כך לשמוע את זה. אני באמת חושבת שאם אני אעמוד כאן הרבה שעות כדי לברך אותך, לא יספיקו לי השעות כדי לעמוד ולהלל ולפאר את הדמות שלך, ועד כמה אני מעריכה אותך. אתה יודע, בכל השנים שעבדנו ביחד, הייתה לנו מערכת יחסים שהיא הרבה מעבר למורה ובן מורים. אני ממש הרגשתי איתך כמו בן משפחה. תודה לך על כל אותן שנים שהארת, שהבאת את הצד האומנותי שבך. בכל מקום אפשר היה לראות את היד המיוחדת, את החשיבה. שלום, אני רק אומר לך שמאז שהלכת, שעזבת אותנו, אי אפשר שלא לחוש בחיסרון שלך. אי אפשר, הקירות מרגישים בחיסרון שלך. אז קל וחומר אנחנו בני האדם. אני מאחלת לך שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לך שנים טובות, מאירות, תמשיך להיות כשמך, איש של שלום, תמיד צלדת מווכחנות וממקומות שגם הרגיזו אותך. אז אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, את כל האושר שבעולם, תהנה מהמשפחה שלך, תהנה עם שוש היקרה, תהנה מהנכדים, ובעזרת השם תזכה לבני נינים, ותבוא לבקר אותנו, זה הכי חשוב, בסדר? החדר הזה מיותם בלעדיך. אז אני באמת באמת מעריכה אותך ואוהבת אותך כמו אחות. למורה ולחבר שלום סנינו היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-70, שנזכה בעזרת השם. אני מאחלת לך חיים טובים, מאושרים, שמחים, שבעזרת השם תזכו להרבה נחת, אתה ושושנה עם הילדים היקרים שלכם. איך אפשר לשכוח אותך, כל החוויות של המורה, של הלימודים של התואר השני ביחד. רק טעם טוב ורק זיכרונות טובים. אז חיים טובים ומאושרים מאפרת כהן, גבאי לשעבר. שלום יקר, המון מזל טוב לרגל יום הולדתך. התרגשתי מאוד לשמוע שאתה כבר הגעת לגיל כל כך משמעותי, ורציתי לאחל לך באמת המון בריאות, המון נחת, המון שמחה מהמשפחה, מהסביבה שלך, מכל האנשים שאתה מקושר עליהם. וככה אני תמיד זוכרת את האומן שבך, שזה הדבר הכי שמייצג אותך, ורוצה לאחל לך שבאמת בכישרון העצום הזה שיש לך, שתמיד התלהבתי ממנו ותמיד בא לידי ביטוי בעבודה המשותפת שלנו במשך המון שנים באולפנה, שתמשיך לעשות חיל, שתזכה בעזרת השם ככה לתת מהיצירות שלך והיצירתיות שלך ביטוי עוד שנים ארוכות, נעימות וטובות, ושהקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל אשר תפנה, המון נחת והמון שמחה. אז כל טוב ובשעה טובה. שלום יקר, אנחנו כל כך שמחות להשתתף ביום ההולדת שלך עד 120 בעזרת השם, עם הרבה נחת ושמחה, ותמשיך לחייך ולספר בדיחות כמו שאנחנו תמיד התרגלנו אליך. שלום היקר,
מזל טוב בהגיעך לגיל 70, הרבה בריאות, נחת מהנכדים, מהילדים, מתגעגעים אליך, לזמנים שהיינו ביחד. ביי מותק. אושר, שפע ברכות, בריאות איתנה, שמחת הלב, תמשיך להצליח בכל מה שאתה עושה. תהנה מהנכדים. אוהבים אותך, כולם. ערב טוב. יש דברים שאנשים לא שמים לב אליהם. הערב שלום הוא בן 70, ויש הלכה מפורשת שאומרת שכשנכנס אדם בגיל 70 ומעלה, אלה שהם צעירים ממנו צריכים לקום מלוא קומתם. אז רבותיי, הערב שלום הוא בן 70, קומו כולכם, כל הצעירים, מלוא קומתכם לכבוד שלום. מזל טוב שלום עד 120. השם יתברך, תמיד אוהב אותך, ורק ייתן לך שלום, שיהיה לך מזל טוב. שלום, מזל